טוב רבותיי, ממשיכים, שאלה הבאה. מעשה בראש ישיבה ששמו רבי ראובן, שנסע לחוץ לארץ לצורך איסוף כספים לישיבתו. מיד לאחר הנחיתה התקשר לגביר גדול, אמו אמור היה להיפגש. הגביר הודיעו, אני מכין לך צ'ק נעים, סכום נאה, אני מבקש שתשתדל להזדרז, כי אני יוצא בשעה 2 ועכשיו 1. והנה כ-10 דקות לפני השעה 2, מודיעים לגביר כי הגיע למשרדו ראש ישיבה מארץ ישראל, הגביר קיבלו במאור פנים, חיכינו לכבודו, הנה הצ'ק שלכם, ברכה והצלחה. ומי היה אותו ראש ישיבה? רבי שמעון, שהינו ראש ישיבה אחרת, שלא ידע כלל שהצ'ק שקיבל היה ממתין לרבי ראובן. הגביר לא הכיר את שני ראשי הישיבה, וסבר שרבי שמעון הוא ראש ישיבה, הישיבה שהוא שוחח עמו בטלפון לפני שעה. לא חולפות 5 דקות, וכעת מופיע רבי ראובן במשרד הגביר. הגביר השתומם, הרי עכשיו מסרתי את הצ'ק לראש הישיבה, מי אתה? הטעות התגלתה, והגביר הנבוך התנצל ואמר, תראה, השלמתי את מכסת הצדקה שלי בנתינת הצ'ק לראש הישיבה הקודם. נתתי לו 200,000 דולר, כך שכעת אין לי מה לתת. ראש הישיבה טען, הרי קבעת עימי וקבעת וכתבת את הצ'ק עבורי. אני לא יודע, ישיב הגביר, תסתדרו ביניכם. רבי ראובן הצליח איכשהו למצוא את רבי שמעון, סיפר שהצ'ק היה מיועד עבורו, ומתוך התנצלות טבע שימסרנו לו. רבי שמעון טען לעומתו, נותן התרומה, הגביר לא חזר בו מנתינת הצ'ק שהוא הביא לי, שכן הוא לא אמר, הוא לא אמר לך טעיתי, דרך וקחנו משמעון. כך שמבחינת הגביר, הצ'ק שקיבלתי נחשב לתרומה. הוא אמר לך תסתדר איתו. הוא לא אמר שטעיתי וביקש ממני טעה. לכן הוא השלים את מכסת הצדקה, ואני זכיתי בהצדקה הזאת כנראה. בואו נלך לבית דין ונברר. טוב רבותיי, התשובה. הגביר חייב ליתן את הסכום דווקא לראש הישיבה הראשון, שהרי אמר לו שמכין עבורו את הצ'ק, והתחייב לו מדין נדר לצדקה, וכעת אינו יכול לחזור בו. כך כתב שכן ערוך בעמוד י' סימן רנ"ח וכו', ובגלון מרשה. כך שעל פי דין ולא על פי מחשבתו השגויה של הגביר, הממון צריך לעבור דווקא לידי ראובן, ולכן אנו מפרישים את הנתינה לרבי שמעון כנתינה בטעות. לסיכום, רבי שמעון צריך למסור את הצ'ק לרבי ראובן. חזק וברוך.